קודם כל יש לך בעיה בסיסית שמה שהוא אומר זה לא הגיוני, איך אתה יכול במוח שלך לעשות את זה? יכול להיות, למה? אבל אז אתה כבר לא צריך את זה, אם אתה שקרן אתה יכול להגיד בו זמנית. אסביר לך מה הבעיה, הבעיה היא שאצלך זה לא בו זמנית. איך אני מגיע לבו זמנית הזה? אתה עכשיו מטייל עם מישהי, אתה עכשיו עם מישהי, יד ביד אתה רואה מולך את היטלר. אתה יכול להגיד אני אוהב אותה יותר ממנו ובו זמנית אוהבת שלהם באותו מידה? בו זמנית להגיד את זה. לא, איך אני מגיע לזה? רגע, הבנת שהשיטה שלך לא עובדת? הבנתי, כן. אתה יכול להגיד, כשאני איתך אני אוהב אותך, כשאני רואה אותו אני אוהב אותו, בסדר? אתה יכול להגיד, כשאני איתך אני אוהב אותך יותר ממנו, ובו זמנית אני אוהב אותך באותו מידה? לא. אני אקצין לך יותר מזה. אתה יכול להגיד, כשאני איתך אני אוהב אותך יותר ממנו, ובו זמנית אני אוהב אותו יותר ממך? לא. יפה. אז אני מסביר לך איך. אתה מסביר לי הרבה איך, אבל אני עדיין מנסה פעמים. תקשיב, מה שאתה צריך זה יותר שכל, תסבירי את. לא רגע, אני מבין לך, אני מבין. שבן אדם אוהב מישהי. רגע, כן. שבן אדם אוהב מישהי, אז הלב שלו מלא אהבה, אז כל דבר הוא יאהב. באמת זה ככה. אם אתה מאוהב במישהי, אז הלב שלך רק אהבה. אבל אם מישהו יבוא להאיים עליה סתם של הדוגמה, אז הוא יסתם. נכון. לדוגמה. אם הלב שלך היה מלא באהבה, אז איך יכול להיות שאחרי שאתה אוהב מישהי, אתה פתאום אוהב אותה פחות? איך זה קורה שאתה מוכן באהבה? אז אהבה ירדה, אבל באותו רגע שאתה אוהב באמת, אז אתה אוהב פחות. איך זה קורה שאני אוהב? איך זה יכול להיות שאני אוהב אותה, אבל אני סובל בגלל האחר? תמתין, תמתין. כי זה אף פעם לא... בשביל הזה, אני נראה לי שאתה... זה לא חוקי, אני חושב. כי זה אף פעם... מה שאתה אוהב, בסוף אתה גם סובל ממנו. מה שהכי אהבת אבל, בסוף זה מה שגם... אבל זה ברור, זה ברור. כי אם אני אוהב מישהי, ונגיד היא עזבה אותי, או בגדה לי, בוא נקרא לילד בשמו, מה אתם שונה, אני עדיין צריך להמשיך לאהוב אותה. למה צריך? אם זה אמת. מה? אם אני חי באמת עם עצמי, אם אתה צריך... דוגמה! אבל אם אתה חייב... רגע, סטופ. הוא שואל שאלה נכונה, ואנחנו אחר כך נעשה עליה וידאו נפרד. אתה שואל, כשאני אומר שאני אוהב מישהי, ובאמת, אז אם זה באמת, אז לא משנה מה יקרה, אז אני אוהב אותה גם אם היא נבגוד בי, אז גם אם היא בוגדת בי, אני לא אוהב אותה. הרי אם אהבתי אותה באמת, לא, סבבה, הוא אומר, אבל אם אהבתי אותה באמת, אז אני אומר, לא אוהב אותה גם אם היא נבגוד בי. באמת, אבל אין לך תשובה חמורתית. אתה לא אוהב את הבאמת, תמיד את התשובה הזו. אז מה, אז אף פעם לא אהבת באמת? אהבת. אתה יודע שכן? אם זה אני חושב, אף פעם. לא, אין לך הרבה. אנחנו תכף נדבר על זה בווידאו בנפרד. אבל רגע, קודם כל לגבי הנושא הזה. אתה שואל איך, איך אפשר גם וגם תשובה על ידי פיתוח היכולת הרגישית. אתה צריך לפתח, בן אדם צריך לפתח את היכולת שהוא יכול להרגיש שני דברים בו זמנית. איך אתה יכול לפתח? זה פשוט ביותר שאני יכול כאילו לדעת לשחק עם זה. אבל מכל התחדומה, אני חושב שאני יכול להרגיש את הדבר הזה. אתה תעצור שנייה. עכשיו, במה זה תלוי? איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יכול להרגיש גם וגם? ואז השאלה נשאלת, דרך אגב, אל תשכחו, השאלה נשאלת היא, אם אתה יכול להרגיש גם וגם, מי מתחייב לך שכשתאהב, שאתה לא גם תוך כדי זה תשנא? כי אם אתה אומר, אני יכול להרגיש רק רגש אחד, אז אם אני אוהב, אני אוהב וזהו. אבל אם אתה יכול להרגיש... אני רק רוצה להראות לכם את החיסרון שיש בזה שאתה יכול להרגיש דבר מהיפוכו. כי אם אתה אומר, אני יכול להרגיש רק דבר אחד, אז אם אתה מרגיש אהבה, אתה יודע שאתה רק אוהב. אבל אם עכשיו אני אומר לך, אתה יודע, אני אתן לך את היכולת שאתה יכול גם לאהוב אותה יותר ממישהו אחר, וגם בו זמנית לאהוב את הכל באותו מידה. זאת אומרת שגם יכול להיות שאתה גם יכול לאהוב את יותר משהו אחר, וגם בו זמנית לשנא אותה. בדיוק כמו שאמרתי פעם קודמת, אם אתה יכול לך, אמרתי, אם אתה יכול לחבר את זה, על האם יכול להיות טוב בלי רע. שאמרנו, אם יכול להיות לך טוב בלי רע, לא, אמרנו שכן. אבל אמרנו, אם יכול להיות טוב בלי רע, שזה גם אין סוף וזה גם צמצום, זאת אומרת שגם יכול להיות לך טוב בלי רע, שבמקרה הוא גם רע. אמרנו גם את זה. זאת אומרת, אם אני מביא אותך לפיתוח רגשי, שאתה יכול גם להגיד, אני אוהב את זה יותר מזה, ובו זמנית אני אוהב את הכל באותו מידה, זאת אומרת שאתה גם יכול להגיע למצב שבו היכולת שלך תהיה לך לרועץ, שאתה גם תאהב את זה יותר מזה, ובו זמנית תאהב את הכל, אבל בגלל שאתה יכול לעשות דבר היפוכו, אז אתה גם אוהב את זה יותר מזה וגם את הכל, אבל במקרה אתה גם עכשיו שונא. זה כמו, אתה באת לעשות יותר טוב, ונהיה לך פחות טוב. זה כל הסיפור של הנפרדות.
מצד אחד הנפרדות זה מאוד טוב, זה טוב מאוד, למה זה טוב מאוד? כי עכשיו אתה יכול להיות גם באחדות, גם בנפרדות. מצד שני, אתה גם יכול פתאום ליפול לנפרדות. זאת אומרת, אם אני אתן לך את האופציה שאתה יכול לפתח את הרגש שלך, שאתה יכול להגיד, אני גם אוהב אותה יותר משהו אחר, ואני גם אוהב את כולם באותו מידה, שזה דבר מפוחו, אם אתה יכול להיכנס לדבר מפוחו הזה, אתה גם יכול להגיע למצב שאתה אוהב אותה יותר מכל השאר, אוהב את הכל באותו מידה, ובגלל שאתה יכול לדבר מפוחו, אתה גם שונא אותה. גם זה יכול להיות. ובמה זה תלוי? אז מי מחליט מה בסוף תרגיש? זה בעצם, התשובה לשאלה הזאת, זה בעצם התשובה לשאלה מי ברא את הרצון של אלוהים. זה כאילו לשאול, ולפי מה אלוהים עושה, ולפי מה יש נפרדות, ומי בסוף מחליט אם אתה תרגיש את זה או את זה? זה בסוף, אנחנו, מה שבעצם באתי להגיד, שאנחנו מגלגלים את השאלה הזאת לשאלה הפנימית יותר, מי ברא את הרצון של אלוהים? זה כמו לשאול, אם אלוהים יכול לרצות הכל, אז לפי מה מחליט מה לרצות? עכשיו בוא נמשיך. ומה התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה שגם זה לא משנה, שזה אחד, ברא, לא ברא, יש לזה עוד תמשיך. עכשיו, ואיך בן אדם יכול לפתח את הרגש שלו? על ידי פיתוח השכל. אם יהיה לך יותר שכל, שאתה מסוגל לקחת משהו שאתה בטוח בו, ולהוכיח לי שהוא נכון, ולהוכיח לי שהוא לא נכון בו זמנית, זה מביא לך את היכולת להרגיש שזה גם נכון וגם לא נכון. אתה יכול לראות משהו פשוט שאנחנו נסכים. אני לא אתן דוגמה. אתה צודק וגם טועק. נתנו טריליון דוגמאות. לא, באופן כללי אני מדבר. קחי דבר שאת בטוחה בו. אם תצליחי להגיע למצב שאת גם בטוחה בו, וגם בטוחה שהוא לא נכון, וגם בטוחה שהוא כן נכון, ואת גם לא יודעת אם הוא נכון, אז גם ברמה... אני בטוח שאני קיים, אני בטוח שאני לא קיים, אני גם יודע וגם לא יודע. ככל שיש לך יותר כאלה, אז מה אתה... סטופ. אתה בטוח שאתה קיים, בטוח שאתה לא קיים, גם יודע, גם לא יודע. עכשיו, מה אתה מרגיש? אתה קיים? כן, לא. תשובה. אתה מרגיש שאתה קיים? ולא. ולא יודע. ולא. וגם לא יודע. נכון. זאת אומרת, שלפי מה שאתה מבין, ככה אתה מרגיש. הרגע הסברת לי את זה בחוץ. נכון. מה אני בעצם אומר? שככל שיהיה לך יותר דברים בחיים, שאתה תבין ככה וככה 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 בו זמנית, ככה אתה גם תוכל להרגיש ככה וככה וככה בו זמנית. אני כבר צריך לראות אותי, מתי אני מרגיש שאני קיים, מתי אני מרגיש שאני לא קיים. מה? אני אומר עוד פעם, אז זה לא משנה עכשיו, אני רוצה להגיד משהו מאוד בסיסי. ככל שבן אדם משתמש יותר בשכל שלו, או במילים אחרות, ככל שבן אדם משתמש פחות בשכל שלו, וממילא, אם הוא ישתמש יותר או ישתמש פחות, הוא גם, הוא יפסיק להבדיל בין דברים, עד כדי כך שהוא גם יגיד זה שונה וגם לא שונה בו זמנית. יפסיק להבדיל, הכוונה שהוא יגיד יש הבדל, אבל לא יבדיל בין יש הבדל לאין הבדל, ככה גם ברגע שאתה יכול להיות גם וגם. את זה הבנו?